שלום לכם, סייעתא דשמיא. אנחנו מתחילים את השיעורים הכלליים על מסכת בבא קמא. האמת שכשהכנתי את המבוא לא חשבתי או לא האמנתי שבתוך יומיים הגעתכם לישיבה תהיו כל כך עמוק בתוך המסכת, אבל ברוך השם בתוך יומיים נכנסתם עמוק, ולכן זה קצת מייתר חלק מהמבוא, אבל זה סימן יפה לכם, סימן יפה לישיבה שאחרי יומיים אתם כבר בתוך העניינים. המשנה האחרונה בבבא בתרא, שכפי שנראה בהמשך, שלושת הבבות מתפסות כמסכת אחת, אמר רבי ישמעאל, הרוצה שיחכים, לעסוק בדיני ממונות, שאין לך מקצוע בתורה גדול מהם, שהם כמעיין הנובר. רבי ישמעאל אומר שמתוך כל חלקי התורה, החלק של דיני ממונות הוא מעיין שנובע, מתחדש. ולכן מי שרוצה להחכים צריך לעסוק בו. אומר רש"י שדיני ממונות עמוקים. ומעניינת ההקדמה של בני יהושע לספרו, תחילת תינויי בנזיקין אבל, לפי סדר הבבות, כי להם משפט הבחירה, על פי מאמר חז"ל, רוצה שיחכים, לעסוק בדיני ממונות. כן, אומר בני יהושע, שתחילת הלימוד שלי בגמרא היה מסכת בבא קמא. למה? מכיוון שהמשנה אומרת, אתה רוצה שיחכים, לעסוק בדיני ממונות, לכן הוא לא התחיל במסכת ברכות, אלא התחיל במסכת בבא קמא. גם אני הקטן, כשהתחלתי את תלמוד תורה, התחלנו גמרא בכיתה ד', למדנו בבא קמא, על פי אותו היגיון, שרוצה שיחכים לעסוק בדיני ממונות. הגמרא השנייה שרציתי להביא, הגמרא במסכת שבת, אמר ריש לקיש, מהי דכתיב, היה אמונת עיתך חוסן ישועות חוכמת ודעת יראת השם מאוצרו. אמונת זה סדר זרעים, עיתך זה סדר מועד, חוסן זה סדר נשי, ישועות זה סדר נזיקין, חוכמת זה סדר קודשי, ודעת זה סדר טהרות, ואפילו אחי, גם אם יש לו את כל השס, יראת השם מאוצרו. יראת השם היא כמו האוצר, המחסן, ששם מכניסים את כל מה שאדם לומד. אבל כשאדם לומד מעט, מספיק לו מחסן קטן. כשאדם לומד הרבה, צריך מחסן יותר גדול. כל שאדם גדל בתורה, צריך לגדול במקביל ביראת שמיים, להגדיל את האוצר שלו. והחז"ל דורשים מתוך הפסוק את המילה ישועות על סדר נזיקי. והרמב״ם בהקדמתו למשנה כותב, שהתחיל בבבא קמא בענייני נזיקי, כי מחובת הדיין להגדיר תחילה סילוק הנזקים מבני אדם. המושג ישועות בבבא קמא בא לומר שהמשפט והחשיבות של המשפט של עשיית הצדק היא שזה מושיע את העשוק, את החלש. האנשים האלימים והאנשים העשירים לא זקוקים לדיינים, הם עושים דין לעצמם. מי שזקוק לדיין ולמשפט זה האנשים החלשים, האנשים המסכנים, ולכן המשפט בא להושיע את העשוקים, לכן הוא נקרא ישועות. ובתוך שלושת הבבות, בבא קמא היא מושיעה את האנשים מנזק שגורמים להם, ולכן ישועות נקרא סדר נזיקי. יש פה קושי שאתם ודאי מיד מבחינים בו, שפה חוכמה זה סדר קודשי. אמרנו קודם שהרוצה שיחכים יעסוק בדיני ממונות. אז מסבירים את זה האחרונים שהכוונה היא הרוצה שיחכים, מי שרוצה לעסוק בסדר חוכמה שזה סדר קודשים יקדים בסדר ממונות, כי אז המוח שלו יתחכם בסברות ואז הוא יוכל לעסוק בסדר קודשים שכולה בנויה על פסוקים. אז הרוצה שיחכים יעסוק בדיני ממונות. בכל אופן למדנו שני דברים, למדנו שהרוצה שיחכים יתחיל בדיני ממונות, ולמדנו שהעיקר של דיני ממונות זה להושיע את העשוק, להושיע את החלש, ישועות. דבר שלישי שרציתי להעיר בהקדמה, שהגמרא במסכת בבא קמא דנה בסוגיה של מחלוקת ואחר כך סתם, שיש לנו כלל שהלכה כסתם. והגמרא אומרת, דהיינו אם יש מחלוקת תנאים במשנה אחת וסתם משנה כאחת הדעות אחריה, סימן שכך נפסקה ההלכה. אומרת הגמרא, מחלוקת בבבא קמא וסתם בבבא מציע. רבונה יצריך סעקא דתא חמינא, אין סדר למשנה, הוא סתם אחר כך מחלוקת. ורב יוסף, יחי כל מחלוקת ואחר כך סתם הנמה אין סדר למשנה? ורבונה, כאילו אמרינן אין סדר למשנה בחדא מסכתא, אבל בתרי מסכתא תמרינן.
אל תביא לי מבבא קמא לבבא מציעא. זה שתי מסכתות. שתי מסכתות, אין את הכלל הזה של מחלוקת ואחר כך סתם. מה עונה על זה רב יוסף? כולה נזיקים, אחד המסכתות. נזיקים, בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, זו הייתה מסכת אחת של דיני ממונות, 30 פרקים, כמו מסכת כלים וטהרות, אלא שבגלל גודלה היא פוצלה לשלושה חלקים. ונפקמין ההלכתי, שבאמת לפי רב יוסף, יש פה מחלוקת אחר כך סתם, וכך פוסק באיגרת נפשי הגאון, שכל נזיקין עכשיו למסכת אחת. אלא שהיא פוצלה לשלושה חלקים, חלק של נזיקין בבא קמא, חלק של משפטים, מסכת בבא מציע, והחלק של קניין, או נכסה דלא ניידה, שזה החלק של בבא בתרא. עכשיו נתחיל את המבוא שלנו בדיון, על מושג הנזיקין בכלל, האם התשלום על נזיקין הוא עונש או שהוא פיצוי ממוני, הגיוני, טבעי, למי שגרם את הנזק. האם זה עונש שבדין מטילים על המזיק לפצות את הנזק? האם זה עונש שבא להרתיע את האנשים שלא להזיק? או שההסבר הוא פשוט, כמו שמי שגונב משהו צריך להחזיר, ומי שלווה ממישהו צריך לשלם. אז גם מי ששבר חלון צריך לתת לו חלון חדש, שבר מכונית, תיתן לו מכונית חדשה. מה הגדר של נזיקין? האם הגדר הוא סוג של עונש, או הגדר הזה הוא סוג של ממון רגיל, פיצוי רגיל? לדברים האלה יש השלכות חשובות, ולכאורה זה מפורש במחילתא, שהתוספות מביא את זה בעמוד הראשון. כי יפתח איש, אין לי אלה פותח, קורא מיני, תמוד לומר, כי יכרה איש. עד שלא יאמר, יש לי בית דין, אם הפותח חייב, הקורא לו כל שכן. אם אדם רק פתח מכסה של בור, הוא חייב, אז אם הוא קרא את כל הבור, אם אמרת כן, עונשים מן הדין. וכך נאמר, או כי יכרה, ללמדך שאין עונשים מן הדין. יש לנו כלל שלא עונשים מן הדין, ולכן התורה הייתה צריכה לכתוב בנפרד, גם כי יפתח וגם כי יכרה, מפורש ובכיר. שנזק של בור הוא עונש, הוא נחשב עונש, שלגביו נאמר הכלל של אין עונשין מן הדין. התוספות הרחיב את הדבר הזה על כל ארבע אבות נזיקין, לא רק על בור. כיוון שהוא לומד על המשנה שאומרת לא הרי זה כהרי זה, כמו הפירוש של רש"י, שהכוונה לא הרי ולמה לא נלמד מאב אחד את הכל. התשובה היא כי הם שונים, הם ייחודיים, יש חומרות, יש כולות, כך לומד את המשנה כמו רש"י. ושואל התוספות, ואם כן הייתי יכול ללמוד, הרי אין עונשים מן הדין, כמו שהמחילתא אמרה. התוספות לא חילק בין בור לבין שאר הבור. הוא אומר, נזיקים זה עונש. אז אם כן, לפי תוספות, כל הנזיקים זה עונש. הרשב"א חולק, הוא אומר, אין לנו אלא מה שכתוב במחילתא. רק בור זה עונש. למה? כי בור זה חידוש גדול, אין דרכו ללך ולהזיק, ועוד שאינו שלו, ועשהו כתוב כאילו שלו, נלמד את זה בהרחבה בעזרת השם. ועוד שהנזק בא לרשותו, ואין עונשין מן הדין כזה, שאין לך בו אלא חידושו, אבל שאר נזקין, שממונו הולך ומזיק, עונשין בהם מן הדין. כאן אומר הרשב"א, נכון שהמחילתא אומרת אין עונשין מן הדין, על בור, כי באמת תשלום על נזק של בור הוא חידוש, מהסיבות שהרשב"א מונה. אבל שאר נזקין הבין הרשב"א שהם לא חידוש, כיוון שהם לא חידוש, אז לכן אפשר ללמוד אותם מהדין, הם לא חידוש. ובור אין לך בו אלא חידושו. השאלה הזאת של ממון אם זה עונש או פיצוי היא בהכרח לא זהה לשאלה של ממון או קנס. מדוע? כי אנחנו יודעים את הכלל של ממון וקנס, כתוב במשנה בכתובות, שכל מי שמשלם כמו שהזיק זה ממון. אם הוא משלם יותר או פחות זה קנס. והמשנה אומרת ששור שהזיק שור אחר זה ממון. ואם אדם יודה בו, הוא יהיה חייב, הוא לא יהיה פטור כמו מודה בקנס. אז זאת משנה מפורשת שנזיקין זה ממון ולא קנס, חוץ לחצי קרן. והדברים האלה גם מפורשים אצלנו בגמרא, בקנס הלא כמלא וממון הכמלא, כלומר שהמשנה מבחינה שנזיקין חוץ לחצי קרן זה ממון. ולכן היא לא מנתה כל מיני אבות שמנעו רבי והבירושה, כי היא לא רצתה למנות קנסות. כלומר ברור ואין על זה חולק. שרק חצי נזק זה קנס, כל שאר הנזיקים זה ממון. בכל זאת, עלינו מפורש במחילתא, לפחות בבור, גם לפי הרשב"א, גם לפי התוספות, שזה עונש. למרות שבור זה ממון, זה לא קנס, לכל הדעות, מודה בבור יהיה חייב, זה ממון, זה לא קנס.
כי הוא משלם נזק שלם. אז אם כן רואים שלמרות שבור זה ממון לפי המחיתא ולפי תוספות כל אבות נזיקים ברור שהם ממון חוץ מכן, למרות זאת הם נקראים עונש. כלומר שהחלוקה שהבנו עד היום שעונש זהה לקנס ופיצוי זהה לממון היא לא נכונה. שיכול להיות שיהיו דברים שהם ממון, בהגדרה בין ממון לקנס הם נקראים ממון, ובכל זאת לגבי העונשים מן הדין הם נקראים עונש. כלומר הם לא דברים מובנים עליהם, כמו שאומר הרשב"א, הם לא דברים חידושים, בבור לפחות לפי תוספות בכל העמוד, זה לא מובן מאליו שהמזיק חיה, זה חידוש של התורה, זה עונש, זה סוג של הרתעה, עונש. ואני מוכח, ממילא מוכח, שהזיהוי של ממון וקנס הוא לא זהה עם הזיהוי של ממון ועונש. יש דוגמה כזאת בעדים זוממים. עדים זוממים יש מחלוקת אם התשלום שלהם הוא ממון או קנס. לפי חכמים שהעדים זוממים זה ממון, הרי הם לא עשו כלום, בכל זאת הם משלמים, ברור שהתשלום שלהם הוא עונש, בכל זאת הוא נתפס כממון ולא כקנס. מה ההיגיון? הם לא עשו כלום, הם רצו לעשות אבל הם לא עשו. התשובה היא שהתורה חידשה שזמם של עדים זוממים זה כאילו מעשה, אז בהנחה הזאת אז זה ממון, הם משלמים בדיוק את מה שכאילו הם עשו, אבל זה עונש, כי סוף סוף הם לא עשו כלום, אי אפשר להגיד פיצוי, אין מה לפצות אותו, הוא לא הפסיד שום כסף, זה עונש. אז הנה יש לנו עוד דוגמה של דבר שהוא ממון ועונש. אבל רבי עקיבא איגר פה במקום בגיליון הש"ס מאיר קושיה חזקה, ששם מוכח מהתוספות בסוגיית עדים זוממים שעונש של ממון כן עונשים מן הדין, וזה סותר למה שהתוספות אומר פה שעונש של ממון לא סותר את מן הדין. אבל אני לא אכנס לזה, תראו בגיליון הש"ס מי שרוצה, פה ממש על המקום. אבל רואים מכאן את העיקרון שהוכחתי אותו חד משמעית, כמובן שההגדרה של עונש לעומת ההגדרה של ממון וקנס זה שני מושגים שונים. כלומר יכול להיות שעצם העובדה שמזיק חייב לשלם זה עונש, אבל הצורה של התשלום אם היא ממון או קנס תלויה אם זה נזק שלם או יותר או פחות, זה כבר הצורה של התשלום אם זה ממון או קנס, אבל עצם התשלום הוא עונש. וזה מביא אותנו לסוגיה אחרת שתכף נעסוק בה בהרחבה, אבל לפני כן זה מסביר כמה דברים. לדוגמה, יש דין ששן ורגל פטורים ברשות הרבים. הראשונים, הריף, הראש, מסבירים על סמך גמרא שכתובה לקבל, גם הגמרא לא בדיוק על המקרה הזה, אבל הראשונים מיישמים את זה, לכי יוחזנה בזדבה וילך. יש לי זכות ללכת ברשות הרבים, הבהמה שלי הולכת ברשות הרבים. טבעי שהיא אוכלת, כי שם זה דבר טבעי, אז מה אתה רוצה ממני? זה רשות הרבים. נו, ומה אתה רוצה מהשני מסכן שאכלו לו את הפירות? למה שהוא לא ישלם לו? תפצה אותו, במה שלך, הכבשה שלך, אכלה אותה ירקות, למה שלא תשלם לו מה שהיא אכלה? התשובה היא, כי עושים שקלול של זכויות. לך יש זכויות שהבהמות שלך ילכו ברחוב, לשני, האם ניתן לו זכות לשים את הפירות ברחוב? לא, אל תשים ברשות הרבים פירות. יותר קל לשלול את הזכות שלך לשים פירות ברשות הרבים, מאשר לשלול את הזכות של השני להלך ברחוב. כל זה נכון. אם נזיקים זה סוג של עונש, אני עושה שיקול דעת, זה סוג של הרתעה, זה לא ממון. אם זה ממון פיצוי, אז אתה גם אתה לא נזק. מה אכפת? זה אנוס? אני אפשר לקרוא לו אנוס? תחזיק את הבהמה, אתה לא אנוס, זה לא עונש. אז למה אתה פטור? פגעת בו, הפסדת לו כסף, תשלם לו. התשובה היא שנזיקים זה עונש, ועונש נתון לשיקול דעת, ושיקול דעת של התורה פה הייתה שעדיף לשלול את הזכויות של בעל הפירות, מאשר את הזכויות של בעל הבהמה, כי יותר טבעי שבהמה תלך ברחוב, איפה הוא יחזיק אותה בבית? אז מה תגיד, שתפוס אותה וילך? לא, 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 לא יצריכו עד כדי כך, והעדיפו להגיד לשני, אל תשים את הפירות ברחוב. אז אנחנו רואים שמכניסים פה שיקולים שהם לא השיקולים שקיימים בהלוואה או בדיני גניבה, זה לא בגלל שפגעת אוטומטית אתה צריך לשלם, אלא זה שיקולים. וממילא לפי זה אפשר גם ללכת לכיוונים אחרים. הרי כתוב בגמרא שיש דברים שהתורה מעטה בשמירתם, תלמדו את זה עוד אם לא למדתם, תורה מעטה בשמירתם, כלומר הסתפקה בשמירה מסוימת. לא שהוא אנוס אם הוא עשה את זה, הוא לא אנוס, הוא יכול לשמור יותר חזק, יכול לשים מנעול יותר חזק. אבל התורה הסתפקה, אמרה לו מספיק לנו עם כונס צאן לדיר, מספיק לנו, התורה מעטה בשמירתם. מה זאת אומרת מעטה? מה השם השני הזה שהוא נזק? תפצה אותו, אתה לא אנוס, נזקת לו, תשלם לו. התשובה היא, כי זה עונש, ואם זה עונש, התורה מפעילה פה את שיקול דעתה,
עד כמה אי אפשר לדרוש באדם להציב על כל דיר שלו מנעולים ורב בריח. זה לא הגיוני, ולכן התורה משקללת את הדיני ופותרת אש מתמון, פותרת מורביקלים. כל זה נכון שאני בא לזה במובן של הרתעה, של עונש, של מניעת נזיקין, אז אני יכול להפעיל את השיקולים הללו. אם זה היה פיצוי כמשמעו, אז תפצה אותו. וזה מביא אותנו לסוגיה אחרת מאוד מאוד מעניינת. האמת שאני חשבתי שלא קישו את זה, שרק אני מקשר את זה, אבל הראה לי יואב פלדמן, שהרב גוסמן בפסקה קטנה מזכיר את זה, אבל בכל אופן זה יפה. אז בואו נסתכל. הגמרא במסכת ערכים, וגם במסכת בכורות, וגם במסכת קידושין, דנה במושג שנקרא מלווה כתובה בתורה. מה פירוש? יש מלווה שאדם לוקח הלוואה בעצמו, ויש מלווה שהתורה מטילה עליו. דהיינו, יש חיובי ממון הסכמיים שאדם לקח על עצמו, ויש חיובי ממון שהתורה הטילה עליו. והדוגמאות שמובאות בגמרא הם קורבנות, פדיון הבן ונזקים. הגמרא בערכים מביאה את הדוגמה של נזקים, שזה מלווה הכתובה בתורה, כלומר התורה הטילה את החיוב הזה. ומה נפקא מינה? לדיני שעבוד. כי האם מלווה שכתובה בתורה זה כאילו בשטר, זה משעבד. כלומר אם אדם הזיק ומת, האם הבן שלו חייב לשלם? האם זה משועבד או לא? אז יש מחלוקת אם מלווה הכתובה בתורה ככתובה בשטר או לא ככתובה בשטר. מה זה מלווה הכתובה בתורה? אז אמרתי שלפי הגמרא זה יש דוגמאות, קורבנות, פדיון הבן, נזקים. אבל מעניין מאוד דברי הראשונים שם. רש"י כותב בקידושין, לאו מלווה הכתובה בתורה, לא הוטל עליו החובה מאת המלך, והסכם מעשה עצמו. מה ההבדל בין מלווה הכתובה למלווה שלא כתובה בתורה? לא כתובה בתורה זאת אומרת, זה דבר מדיני משפטים, אתה חייב, והסכם עצמך. כן, אתם זוכרים את השור של שמשון, שמשון שקור, מדיני המשפטים הפשוטים. התוספות במסכת בכורות אומר ביטוי יותר חריף. מלווה הכתובה בתורה היינו דווקא כגון פדיון הבן וערכים ונזיקים וכיוצא בהם שלא נתחייבו אם לא שחייבתו תורה. חד משמעית כתוב פה בתוספות על נזקים, מלא פדיון הבן, ערכים, הגיוני, מה פתאום אם התורה לא הייתה עומד פדיון הבן? מה, מדעתנו היינו מעלים על הדעת שכל אחד ייתן לקרוא חמישה סלעים? מה פתאום? אז זה מובן, ערכים, זה מובן. אילולי פרשת ערכים בתורה, מאיפה הייתי מעלה על דעתי שאדם שומר ערכי עליי צריך לשלם? אבל נזיקין? תוספות מוכרח כי זה כתוב בגמרא. אז נזיקין אומר התוספות שלא נתחייבו אם לא שחייבת התורה. ברור שהתוספות רואה את נזיקין כעונש. דהיינו, שאילולי שהיה כתוב בתורה פרשת נזיקין, לא, זה לא היה מובן מאליו. זה לא כמו דיני המשפטים, כמו הלוואה, שזה מובן מאליו. אתה לבית, אתה תשלם. גם זה, שואלים, למה, למה, אבל בעצם, כן, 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 בסוגיה בכתובות, כן. אבל זה במלווה, זה הגיוני, זה מובן. אבל מנזקים, לא, בכלל לא ברור שאתה חייב בתורה. אבל, הסתכלו בתוספות ראש עוד יותר, שאלמלא לא נכתבו בתורה בפירוש, לא היו מחויבים כלום. אמנם תוספות ראש פה לא כתוב נזקין, אבל זה לא דווקא, כי הגמרא שם מזכירה נזקין. אבל הלוואה, אף אגב נכתיב האיש אשר נתן השם, לא חשב כתובה בתורה. ואף אם לא נכתב, ידוע היה שצריך לפרוע מה שלמה. פשוט שאדם שלומד צריך לשלם מה שלמה. זה מתורת המשפטים, לא צריך בשביל זה פרשה בתורה. אז זאת אומרת שהתוספות התוספות הראש אומרים פה ביטוי חד משמעי, שנזיקין, אילולא הייתה פרשת נזיקין בתורה, לא הייתי אומר שוכב לשם. זה התורה הטילה, התורה הטילה עונש כפי שאמרנו קודם. אבל ברשב"א, שוב, כמו שראינו שם שהוא קצת נבהל מזה שהתוספות עושה את כל נזיקים עונש, גם פה, מעניין, גם בקידוש היא לא חולק על תוספות. אומר הרשב"א, מביא את התוספות, הוא אומר לא, לא עד כדי כך. בערכים ונזיקים, אף על פי שאינה חובה עליו אלא ממעשה עצמו, ואם לא הזיק אינו משלם. וכולי אני דילגתי קצת, נזקין אינו מחייב עצמו בסך ולא במיטב, והתורה חייבתו בסך ובמיטב. כלומר, אומר הרשב"א, לא הכוונה שלא הייתי בכלל יודע שהוא חייב, לא הייתי יודע שמשלם מהעלייה,
לא הייתי יודע כמה הוא צריך לשלם, נזק שלם, חצי נזק, לא יודע. אז גם הרשב"א מסכים שהצורה של דיני נזיקין זה כתובה בתורה. אבל בתוספות הביטוי הוא הרבה הרבה יותר חריף, שבתוספות מסביר שבכלל אילולא שהיה כתוב בתורה, לא יודע אם הייתי מחייב אותו. זה עונש. ומה ההיגיון בזה? ההיגיון בזה שכשאדם לווה, אז הוא התחייב בהסכמה להחזיר. למה הוא צריך למלא את ההתחייבות שלו? זה הרמב"ן ואחרים עוסקים בכתובו. אבל הוא התחייב, הוא הסכים, הסכמה, לא צריך בשביל זה תורה, שאדם שמסכים למלא את ההסכמה שלו. זה המשפטים, תורת המשפטים, זה ברור. אבל מזיקים, זה עניין של אחריות. עכשיו זה שיקול דעת, עד כמה אני אחראי כשהשור שלי יצא בעיזים? מי אומר שהאחריות שלי היא עד כדי כך? מי אומר מתי זה, הייתי צריך לצפות את זה, מתי לא הייתי צריך לצפות? מי אומר שכוח אחר מעורב בו אני אשם? מי אומר שבור אני חייב בכל התקלות שהבור הזה יגרום? לא יודע, זה גם ההפך. מי... תכף אני אדבר. עכשיו, השיקולים האלה הם שיקולים שיכולים לבוא, וגם הצדדים של הפטורים, הצדדים שפטור. מאיפה אני יכול לדעת בגבולות של הפטור? האדם המזיק, אין שאלה של אחריות. אחריות היא ברורה. אבל גם כן, מי אומר שצריך חמישה דברים, נזק, צער, ריפוי, שבט, בושת, מאיפה הייתי יודע שכל אלה צריך לשלם? מה? ברור, זה פשיטה שזה במות, ודאי. ודאי, פשוט. בסדר, ממש. אני מדבר על ארבעה נזיקים ועל ארבעה אבות. עכשיו, אני רוצה ללכת עוד צעד קדימה. עד כאן אני חושב שזה הכרחי, הוכחתי את זה. חד משמעי. אבל עכשיו אני צריך ללכת עוד צעד, וזה לא הכרחי. והצעד הזה הוא איך להתייחס לגניבה ולשומרים. האם, לא כפל כמובן, הקרן. האם זה שגנב צריך להחזיר את הגניבה? זה דומה וזה יותר לנלווה? או לנזיקין, זה לא זה ולא זה, אבל למה זה יותר קרוב? זה לא הסכמי כמו מלווה, אבל זה לא גם חידוש כמו נזיקין. כל אדם בר דעת מבין שאם לקחת את הדבר שלי, גם אם נגיד שיש קנייני גזלה, אתה צריך להחזיר, לקחת לי, תחזיר לי, בטח אם הגזלה קיימת, אין מה לדבר, והשיב את הגזלה אשר גזל. אם התורה לא הייתה כותבת זה, לא הייתי יודע את זה בדעתי, והשיב את הגזלה אשר גזל, לא הייתי יודע שגנב צריך להחזיר. אז האם גניבה זה עונש? הקרן, אני מדבר. או שזה כמו מלווה. אותו דבר, שומרים. האם זה ששומר חייב לשלם, זה דין של התורה, או זה דין הסכמי? אתם זוכרים שדיברנו על זה בפרק השואל. האם זה כאילו הסכם בין המפקיד לבין השומר, מה יקרה אם הוא יגנב, מה יקרה בשביל החילה, מה יקרה בשואל? זה סוג של הסכם, הראיה, שאפשר להציב בו כל מיני תנאים, ולשנות את ההסכם עם התנאי שומר חינם להיות כשוער, וכל הסוגיה שם שדיברנו עליה בהרחבה ובשעתו. אז גם בשומרים אפשר לדון שזה משהו הסכמי, לא דין של עונשים. כלפי מה הדברים אמורים. נעבור לנושא שני, וננסה להשתמש בדברנו לנושא השני. המשנה אומרת ארבעה אבות, אבל המושג ארבעה הוא לא מובן מאליו. הרי רבי חייא מונה 24, רבי הושעיה מונה 13. מאיפה הם הוציאו את כל זה? אומר רש"י אבות, ובהדיא כתיבה, מה שכתוב בפירוש בתורה נקרא אבות. רש"י לא המציא את זה, זה כתוב בגמרא בשני מקומות. רבי נגיחה ונגיפה, הגמרא אומרת, מה ישנה נגיחה שאתה קורא לזה אב כי כתוב בתורה? גם נגיפה כתוב בתורה. גם לגבי בור עשרת פחית, אישה, מה ישנה שזה אב וזה תעודה, שניהם כתובים בתורה. מפורש בגמרא שמה שכתוב בתורה קוראים לו אב. אבל כשפותחים את פרשת משפטים, שהיא הפרשה של הנזיקים שבתורה, רואים שצודק רבי הושעיה, שכך מתחילה גם התוספתא הראשונה שבבא קמא. הרי יש שם אדם המזיק, ויש שם גנב וגזלן ושומרים, גנב וגזלן כתובים בתוך הפרשה של נזיקין, כמו שאומר רבי חייא. מה פתאום התנא שלנו לקח רק ארבע אבות, השמיט את אדם המזיק, השמיט את גנב, השמיט את גזלן. עכשיו נשים לב לתופעה מעניינת. אומנם התנא של משנתנו השמיט, לא הלך עם רבי חייא, הגמרא אומרת שהוא לא כרבי חייא,
רק 400. אבל מסכת בבא קמא היא כן כמו רבי חייא. הרי מפרק ראשון עד פרק שישי זה 400 נזיקין. אבל פרק שביעי מהו? מרובע, מידת השועי קבר, בגנב. פרק שמיני מהו? אדם המזיק, החובל. פרק תשיעי והעשירי מהו? גזלה. אז גנב וגזלן וחובל מופיעים בבבא קמא. נכון, שומרים לו. אבל גנב וגזלן וחובל מופיעים בבבא קמא. אומנם הם לא מופיעים במשנה של ארבעה. זה מעניין שגם הרמב״ם, כשחילק בין נזיקין לבין משפטים, הרמב״ם עשה שני ספרים שונים. שלושה, נזיקין, משפטים וקניין. נזיקין לבבא קמא, משפטים לבבא מציעא, וקניין לבבא בתרא. והרמב״ם מה כלל בנזיקין? קודם כל את ארבעה אבות, אחר כך נזקי אדם, אחר כך הוא כלל את גניבה וגזלה. אמנם הוא מוסיף גם אבדה, אגב גניבה, אבל הוא מביא את גניבה וגזלה ממש כמו המסכת, ולא כמו המשנה הראשונה. ומצרף עוד דבר, רוצח, שזה הוא לקח ממכות, שהרמב״ם רואה את זה גם כמזיק את רוצח. אז הרמב״ם באמת שחילק בין נזיקים למשפטים, הלך לפי המסכת, והחליל בין נזיקים את האדם ואת הגנב ואת הגזלן שמופיעים בתורה. עכשיו, למה התנא שלנו לא עשה כאן? למה התנא שלנו בחר מתוך פרשת התורה רק את ארבעה אבות האלה, ולא התייחס לדין של גנב וגזלן? אולי, אני מציע, אולי ייתכן שהתנא שלנו חיפש את הפרשה של עונש של נזיקין. וגנב וגזלן שצריכים להחזיר את מה שהם גנבו וגזלו, זה לא עונש. זה לא הרתעה כדי שאדם לא יזיק. גנבת, תחזיר, זה מובן מאליו. זה דין פשוט, זה מובן מאליו. אז אותו דבר שומרים. שומרים זה יכול להיות שזה דין הסכמי בין המפקיד לנפקד. והתנא שמשנתנו רצה לבחור דווקא את הנזיקים שהם עונש, דהיינו שהתורה חידשה אותה, שהתורה חידשה בהם חיובים ושהתורה חידשה בהם פטורים. אני מדגיש גם את זה, ששאותם חצי נזק, שיש פטור מתאבות, שבו פטור מכלים, שכל מיני מעטה בשמירתם, שיש ברגע פטורים ברשות הרבים, כל מיני הלכות שנובעות מזה שזה חידוש של התורה. ואם נגיד ככה, אני לא, זה אני לא מכריח. דבר ראשון, הכרחתי, זה אני לא מכריח. ייתכן שזאת הסיבה שהתנא של משנתנו הפריד, הבדיל בין ארבע אבות, לבין אבות רדין, גנב וגזלן, ואפילו אדם המזיק שהוא לא ראה אותם באותו סט של עונשים. אולי, זה רעיון שאני מציע לפניכם. עכשיו יש דבר מעניין שאני רוצה לקרוך אותו כאן. יש דין ששן ורגל פטורים ברשות הרבים, אבל אם נהנית נשלם את מה שנהנית. דהיינו, בהמה שאכלה ברשות הרבים פטורה, כפי שהסברנו קודם, אבל את מה שהיא נהנתה היא צריכה לשלם. חסך ארוחת צהריים, חסך, זה תשלם. בהמה התפתמה במשקל, הערך שלה, זה שלי, תשלם לי. האם זה דין של נזיקין? או זה בכלל לא דין נזיקין, זה דומה לגנבה, לגזלה, ממוני גבח, מושגים אחרים של משפטים, לא של נזיקין. מה עם נפקמין? ומה אני כל הזמן מתעקש? כי בנזיקין יש דין של מיטב, לשלם ממיטב הארץ. זה עונש. כי כל התשלומים הם מבינונית, מזיבורית. למה נזיקין מעידי? כן? כתוב בתורה. מיטב קרבו, מיטב שדהו ישלם, בלי ספק שזה עונש. אתה צריך לשלם את המיטב, את הדבר הכי טוב שלך אתה צריך לשלם. בדבר הזה נשאלת השאלה, כשבהמה רשת ברגל ברשות הרבים פטורה מנזק, חייבת במה שנהנית, האם היא חייבת מדין נזיקין? או שזה לא קשור, נהנית תשלם, המוני גבר זה לא קשור לך, דווקא מילה, שהיא לא תשלם ממיטב, היא תשלם בינונית, כמו כל לבעל חוק. ומעניין שבדבר הזה נחלקו הקצות ורב חיים. את הקצות ראיתי בפירוש, רב חיים לא ראיתי. ראיתי מישהו שאומר שהוא אומר, לא ידעתי איפה לחפש אותו. אבל הקצות אומר את זה בפירוש. צילמתי לכם פה את הקצות. משלם כל מה שנהנה. נראה דאף על גב דאבות נזיקין משלם ממיטב, אבל בזה לא משלם אלא מזיבורי. דאבל חוב דינו בזיבורי. אף אגב דנהנה הלווה ממהותיו. חכמים תקבלו בבינונית של נהנה, בסדר, אומר אפילו לא בינונית אלא זיבורית, אני לא אכניס אתכם בייחוד לא את שורלת, את ההבדל בין בינונית וזיבורית פה, אבל בכל אופן לא עידית, זה מה שמעניין אותנו. למה לא עידית? אומר קצת, זה לא נזק, זה לא דיני נזיקין, מדין נזיקין
שן ברגל פטור. עכשיו נבדוק את זה לפי מה שאמרנו. אמרנו שנזקים זה עונש. אם זה עונש, אני מכניס שיקולי דעת. שן ברגל ברשות הרבים, הזכות של מי גוברת, שהכבש שלי להסתובב בחור, או לך להניח את הפירות בחור. אני עושה שקלות זכויות, ואני אומר, הזכות שלי גוברת. אבל לגבי מה שנהנית, זה ממוני גבר, זה בכלל לא דיני נזיקי. הפעמה שלך התפתמה מהאוכל שלי, תשלב לי מה שהבחת. אני לא דורש נזק. לכן הוא מהקצות, לכאורה בצדק רע, לא יהיה פה דין של מיטב. למה שיהיה פה דין של מיטב? זה לא דין נזיקין בכלל. זה דין רגיל, של גנבה, של ממוני גבח, של משפטים. זה לא דיני נזיקין, ולכן לא יהיה פה דין של מיטב. ראיתי מישהו שמצטט שרב חיים חולק, וסובר שזה דין נזיקין, אני לא הספקתי לראות את זה, ואני לא יודע להגיד לכם על זה כלום. אבל לכאורה, במבט ראשון, הקצות צודק. למה לקרוא לזה נזיקין? התורה פתרה שם ברגל בשביל הרבים. למה אתה חייב? זה שלך, זה דיני משפטים פה, לא תלוי שות הרבים, לא שות הרבים, מה אכפת לי? שות הרבים או לא שות הרבים. אוכל שני נמצא בבטן של הבמה שלך, הבמה שלך הערך של העלה, שלם לי מה שהערך של הממוני, גבח, מה, זה דיני נזיקין? זה דיני העונשים? לא, אז למה שיהיה מיטב? לא יהיה דין מיטב בכלל, מה הדבר הזה? אז השאלה הזאת נוגעת לגבי שיבוד במלווה הכתובה בתורה. וכאן אני רוצה להראות לכם ביטוי ייחודי ברמב״ם. הרמב״ם פה כמובן בתור השני למעלה. המשנה בכתובות אומרת, הבאנו את זה קודם, תמיד שורי הפלוני, שורה שפלוני משלם על פי עצמו. למה? זה ממון, זה לא כנס. אמרנו חד משמעית, אין חולק על זה. שכל נזיקין חוץ וחצי נזק זה ממון. אף אחד לא חולק על זה. הרמב״ם אבל, כשנעתיק את זה, מוסיף משפט. תראו מה הוא אומר. פרק ב' הלכה ז', כל המשלם נזק שלם, הרי התשלומים ממון. זה מובן, משנה מפורשת, ואין מה להתבקר. אבל אז הוא מוסיף. ממון שהוא חייב לשלמו כמי שלווה מחברו שהוא חייב לשלם. הרמב״ם משווה את זה להלוואה. כאילו כדי להתנגד לטיעון, שיש שני סוגי ממון, ממון שהוא עונש וממון הסכמי שהלווה. רמב"ם אומר כמי של, אלא אם כן נגיד שזה לאו דווקא. אבל אתם, כשאתם לומדים רמב"ם לא תסכימו להגיד שזה לאו דווקא. כי בשביל מה היה צריך את זה? בשביל מה היה צריך להוסיף? מה היה חסר אם הרמב"ם היה כותב כל המשלם נזק שלם, הרי התשלומים ממון, וכל המשלם חצי נזק, הרי התשלומים קנס. זה מה שהיינו מצפים שהרמב"ם יכתוב. בשביל מה הוא כותב כמי של אדם חברו, מה הוא מכניס פה הלוואה, מה זה שייך להלוואה? מאוד מאוד מעניין, האם ייתכן שזה מה שהרמב״ם בא לשלול, ולהגיד שמה שזה ממון ולא כנס, זה כמו הלוואה, אין הבדל. האם ייתכן לומר כך? אני רוצה להביא עוד רמזים מעניינים. יש משנה לקבן, בבבא קמא, המשנה השלישית, שמדברת בסיסמאות כאלה, יש סוגי משניות כאלה שמדברות בסיסמאות שמן כתב חידה כזה. שום כסף, שווה כסף, בפני בית דין, על פי עדים, בני חורים, בני ברית, אנשים בכלל הנזק, והנזק והמזיק לתשלומים. סיסמאות שהגמרא צריכה לפצח אחר כך כל סיסמה. והגמרא מפצחת. בפני בית דין, פרט לבית דין אדיוטות, וראשי. זה בית דין מומחים, דנים דיני כנסות, ולא בית דין אדיוטות. צריך בית דין מומחים. מה פתאום? המשנה הזאת מדברת על נזיקים. נזיקים זה ממון. כל המשנה הזאת באה על חצי נזק, שייתכן שבכלל לא כתובה במשנה, לפי רב ישועה שם. אז כל המשנה הזאת, שום כסף, שווה כסף, אבל זה כללים של נזיקים. והכלל אומר שצריך פה בית דין מומחים. עומד תוספות, מיד תוספות להתקשר. ויש הכוזי כנסות, אף אחד מתיתי לא היה בכנסות. ומנדה אמרת לשאול לרגלו מבל לשינו, אין בכלל קרב. מכל מקום מרמד לנו אתה ומתניתי אפילו במילה דולה אלה ויש. כמה זה קשה? כמה זה קשה? המשנה הזאת אומרת כללים בנזיקים, שווה בדין, על פי עדין, בדין מומחים. אז להגיד שכל זה בא לרמוד על דבר שבכלל לא כתוב במשנה ושהוא פרט אחד בכל ירקות נזיקים. והדבר הזה לא נגמר פה, בהמשך, פני בדין, על פי עדים. מה זה על פי עדים? פרט למודה בעצמו, שהוא פטור. שוב, אתם מדברים פה על כנסות, מה פתאום מודה פה? אז זה חידה, אני לא אומר שיש לי פתרון,
אני רק מביא אותה שלכאורה המשנה פה משהו, וייתכן אולי להגיד שבגלל שזה עונש, המשנה דורשת רוחים, אני לא מעיד להגיד דבר כזה, אז אני רק מציג את זה כחידה, בלי להגיד מה אפשר ללמוד מזה. אבל זה ברור שזה חידה פה, מה פתאום המשנה מונה בדין מומחים, בדיני נזיקים. אז אם כן, עסקנו בדיני נזיקים ועסקנו במושג ארבעה. שאר הדברים רציתי לעסוק, אבל אני ראיתי שעסקתם בהרחבה בשיעורים, אז אני יכול לדלג על זה, על הסיבה שאדם חייב על נזקי ממונו, ועל המחייב, ועל הצד השווה, וכן הלאה. אתם לומדים את זה עכשיו בשיעורים, עם כל השיטות, אז לא, אין טעם להיכנס את זה עכשיו במבוא, כבר נכנסתם לזה. רק דבר אחד אני רוצה להזכיר, את המשנה בידיים, כי היא מאוד מאוד חשובה. וזה ללמדכם שחשוב ללמוד גם סדר טהרות. כי גם בסדר טהרות יש דברים שנוגעים בסדר נזיקין. למרות שהרוצה שיחכים לעסוק בדיני ממונות, יש חלק מדיני ממונות שכתובים בסדר טהרות. ומי שלא הגיע לזה לא יודע את זה. אומרים צדוקים, קובלים אנו עליכם פרושים, שאתם אומרים, שורי וחמורי שהזיקו חייבים, ועבדי ועמתי שהזיקו פטורים. מה עם שורי וחמורי שאיני חייב בהם מצוות, אני חייב בנזיקן, עבדי ועמתי שאני חייב בהם מצוות, אין עוד דין שיהיה חייב בנזיקן? אמרו להם, לא אם אמרתם בשורי וחמורי שהם בהם דעת, תאמרו בעבדי ועמתי שיש בהם דעת, שאם הקליטם ילך וידליק דישו שלכם, הוא יהיה חייב לשלם. המשנה שם יש סדרה של ויכוחים בין הצדוקים והפרושים, מאוד מעניינת, כדאי לראות את זה. סדרת משניות, יש שם צדוקי גלילי אחד שמתבקר, יש שם בעיקר עם רבן יוחנן בן זכאי, הוויכוחים עליו. אז הצדוקים טוענים, איך יכול להיות ששורי וחמורי שהזיקו חייבים, ועבדי ועבדי שהזיקו פטורי. כשאנחנו התחלנו במקן, אז אמר לי הרב שלי, שיש אחד מהאחרונים שאומר, למה לא מושיבים בדין שחלק בעלי בתים וחלק דיינים. או שיהיו כולם בעלי בתים, או שיהיו כולם דיינים. זה אומר, אם תשאל, קד של חלב היה לשכן, ובא החתול שלי והפילה את הקד הזה, ונשפך החלב. ובא הילד שלי והפיל את הקד השני ושפך את החלב. מי חייב ומי פטור? אם תשאל את הבעלי בתים, זה שהילד שלו הפיל את החלב, הוא חייב. זה שהחתול שלו הפיל, הוא פטור. אבל אם תשאל את הלמדנים, זה שהילד שלו יפיל פטור, זה שהחתול שלו יפיל חייב, אז טוב. אז הצדוקים אומרים, הם לא מבינים, השור שלי שהזיק אני חייב, והעבד שלי אין אחריות על גבה, אתה חייב בהם מצוות, אחריות שלך כפיים היא יותר גדולה. אומרים להם הפרושים, לא, בשורים החמורים יש לי שליטה, בעבדים אמרתי אין לי שליטה, יש להם דעת, יכולים להערים עליה, אני לא יכול להיות איתם כל היום, לשים להם נזם, הם יוצאים ויעשו נזקים, זה מה שהגמרא אומרת. יש שתי אפשרויות ללמוד. יש אפשרות ללמוד שהפרושים אומרים, אתם צודקים. מבחינה עקרונית, הייתי צריך להתחייב על עבדי ועבדי. אבל מה לעשות? שאי אפשר. אי אפשר להטיל על האדם חיוב כזה, לא הגיוני. עקרונית, אתם צודקים, אבל זה בלתי אפשרי. עד כדי כך שאחד האחרונים מתבטא, זה תקנה. אני לא אומר תקנה. אי אפשר לחייב, זה לא הגיוני לחייב על דבר כזה. אבל יש שהבינו שבוויכוח הזה תמון ויכוח יסודי על החיוב בנזקי ממון. כשהצדוקים הבינו שעצם העובדה שממון שלי הזיק, אני חייב לשלם. אז מה ההבדל עם השור שלי הזיק? או העבד שלי הזיק, דבר שלך הזיק לי, חייב לשלם. והפרושים אומרים להם לא, אני לא חייב על עצם העובדה שממון שלי הזיק. אני חייב על האחריות של השמירה שלי, ועל השור שלי יש לי אחריות שמירה, ועל העבד אין לי, כי אין לי אפשרות לשמור, אז לא ייתכן שתהיה לי אחריות שמירה. ואם הגישה השנייה נכונה, אז בוויכוח בין הצדוקים לפרושים, תמונה השאלה שעוסקים בה הרבה, מה היסוד של דיני חיוב דיני ממונות, וכך מציע שריד אש, במאמר ארוך וגדול שלו, הוא מציע שם שהוויכוח הזה מזכיר את שני הצדדים של החקירה מה מחייב ונזכר.
עד כאן לילה.